אשדוד, קהל קדוש, ערב טוב. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש, המתוק שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מלא דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ערב באמת מיוחד כאן איתכם באשדוד. שיעור שהוא לרפואת הבן של בעל האכסניה ולעילוי נשמת הסבתא של רבי דוד. שבעזרת השם, השיעור הזה ממנו ייצאו, ולעילוי נשמת האבא, אז שמהשיעור הזה ייצאו רק באמת, באמת, כמו כל שיעור, מצוות, ישועות, נחמות ובשורות טובות, לעילוי נשמת כל הנשמות שאין מי שיקרא להם קדיש, ולאותם נשמות שאנחנו הקדישו בארגון שלנו, שכל השנה קדימה הקדישו אותם, במיוחד שכל שיעורי התורה שלנו, יהיו לעילוי נשמתם של אותם אנשים שהקדישו את השנה הבאה לעילוי נשמת הקרובים שלהם והיקרים שלהם, ובתוכם גם היום הערב אותם נשמות שלאבא ולסבתא, גם למענם השיעור הזה בעזרת השם. קהל קדוש, אני מדבר איתכם על יום שאני מאוד מאוד יקר לי, יום שאני מאוד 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 אוהב, יום שאני חושב שצריך לדבר עליו יותר, יום שבאמת, באמת, באמת כיף לדבר עליו, שווה לדבר עליו. אני מתענק שאני מדבר עליו. זה יום שאני בתור יהודי, לצערי, לצערי, גויים מחכים ליום הזה שלהם. הם מחכים לסנדיי שלהם. המוסלמים מחכים ליום שישי שלנו, שזה השבת שלהם. אז אני גאה להגיד לכם שבתור יהודי אני מחכה ששת ימים ליום המנוחה שלי, שזה יום השבת. וכמה כיף לי פה באשדוד לדבר איתכם על היום הכי חשוב בעם היהודי. זה היום הכי יקר ביהדות, זה היום שבעצם כותבים רבותינו במדרש שכל העולם נברא בשביל יום השבת הזה. אדם הראשון כתב מזמור, שיר ליום השבת. אמר אדם הראשון, טוב להודות לקדוש ברוך הוא על היום הזה. זה מזמור בתהילים, זה היום החשוב ביותר בעולם, זה היום היקר ביותר שיש לעם היהודי. אין יום מתוק ממנו. זה יום שהפכו אותו אפילו פה, במדינה הזו. הפכו אותו ליום המנוחה של המדינה. יום שכל אחד שהוא גר ודר פה, אמור וצריך לנוח בה. אבל אנחנו היהודים לא רק נחים ונהנים ממנה כמו שנהנים אחרים, אלא אנחנו מתקדשים ביום הזה. אנחנו אוגרים כוחות ביום הזה. אנחנו, כמו שאומרים רבותינו, כאדם הנטען, אנחנו מטעינים כוחות לששת ימים הבאים. אנחנו אוגרים כוח לעוד שישה ימים. וזה בעצם היום הקדוש הזה. יום השבת. שהיה מגיע יום השבת, מרן החפץ חיים היה בכל תרועה וכל שמחה. היה שר ומברך. היה שר ומרקד. לקראת שבת לכו נלכה, כי היא מקור הברכה. היה אומר לכל באי התפילה והברכה אליו, היה אומר להם, מי אני שאברך אתכם? מי אני שאתן לכם ברכה? כי ברכת השם עליכם בזכות שבת הקדושה. היה אומר להם, מי שרוצה שאני אברך אותו, קודם כל שיתברך מהשבת שלו. ואחרי שיתברך מהשבת שלו, ודאי שכל הברכות יתקיימו בו. היה אומר מרן החפץ חיים, שבשבת יש את כל הברכות שבתורה כולה. אני באמת אומר לכם בשמחה גדולה ובאמת באמת שיש אנשים שיודעים מה ערך השבת הקדושה. הנה רמי לוי אמר שאני קונה איזה חברת תעופה אבל היא לא תטוס בשבת, ועושים לו לינץ' עליה. למה? גרמנים, כמו גרמניה, רוצים לקפות שאנחנו נעבוד שבעה ימים מתוך שבעה שיש לנו בבריאה. זאת אומרת, המוסלמים יכולים לנוח ביום שישי, שבת שלהם, ואף אחד לא ייגע בזה, כי זה של המוסלמים, זה היום שלהם. הגויים, הכומרים, הבישופים, עם הצלב, מאמינים בישו הכלב, ומריה לא בתולה בכלל, הם יכולים לנוח ביום שלהם, יום ראשון, בסנדה, יום השמש שלהם. אבל העם היהודי ירצה לנוח ביום שלו, או לקיים את החג הפעם בשבוע שלו, הופכים פה להיות כולם גרמנים. לא, שבת לא. אבל ברוך השם, יש בעמנו אנשים שימותו על השבת, מתים על השבת, מתו על השבת,
ולעתיד תמיד יהיו אנשים ששבת אצלם תישאר המלכה הקדושה. למה? כי לכו ונלכה היא מקור הברכה. אומר החפץ חיים, אתה רוצה ברכה, רפואה לילד, רפואה לאישה, שמחת חיים, אתה רוצה ישועה לעולמי עולמים, דע לך, בוא נראה כמה אתה מחבא את השבת שלך. ככה כותב מרן החפץ חיים הקדוש. קודש קודשים היה חי 93 שנה. שתבינו כמה קדוש היה מרן החפץ חיים. אנשים לא יודעים כמה היה קדוש. אנשים לא יודעים כמה קדושה הייתה באיש הזה. זה אדם, זה לא עוד אדם. זה אדם שכתב הלכות שבת. הלכות שבת במשנה ברורה 5 שנים. זה אדם שבירך את שמעון פרס. בירך אותו באריכות ימים. שמעון פרס, זיכרונו לברכה, סיפר את זה, שאני זכיתי, שהוא היה לומד בחיידר. אתם לא אומר, אתם זוכים את שמעון כ... אני לא זר, אבל... אנשים לא יודעים, שמעון פרס למד בחיידר בתלמוד תוירה. והוא קיבל ברכה מהחפץ חיים, אמר לו שיהיה לך אריכות ימים. בן כמה נפטר שמעון פרס? 93. אותו סכום שנים שחי חפץ חיים, 93 שנים. באיזה יום נפטר שמעון פרס? ביום מותו של החפץ חיים. אתה מבין מי זה החפץ חיים? רק שתבין מי זה החפץ חיים. כל הדרשה של השבת היום זה חפץ חיים. אתה מבין מי זה הכוח של האיש הזה? שמירת הלשון. זה, אין הלכות על שמירת הלשון. כמו שאין הלכות על גאווה. גאווה כתובה בספרי מוסר. אין הלכות על שמירת הלשון, כן? מובא בכמה גמרות. זה מוסר. זה מוסר חיים שמירת. ותבין, החפץ חיים כותב לך ספר הלכות על שמירת הלשון. זה קודש קודשים. זה היה קדוש שבקדושים. לא היה דברים כאלה. זה הקודש שבקודשים, זה החפץ חיים. והוא אומר, צריך כל אדם לשבת, לצפות לה, לייחל לה ולחכות לה. וכך היה אומר בשם הארי הקדוש, חסוכת בנים את, חסר רפואה בביתך, חסר לך את זיווגך, חסר לך את השלמות בנפשך. היה יושב ואומר לבנות ישראל, תתמידו בדבר אחד, תכניסו את השבת לפני זמנה ותוציאו שאחריה, וכל השבת תהפכו אותה למלכה עם כתר על ראשך, ויבוא מלך לביתך. יבוא לך הקדוש ברוך הוא, יביא לך את הזיווג שלך, את השלמות שלך, הכל יפתור לך בשבת. ככה אמר מרן החפץ חיים. הזוהר הקדוש כותב, בתרגום, המוסיף זמן לשבת, השבת זמן תוסיף לו לחייו. תראה כמה היא קדושה וגדולה. אמרו רבותינו, וככה מבטיח מרן החפץ חיים, מי שחסוך בנים יזכה לבנים בזכות השבת. היה אחד, ככה מספר מרן החפץ חיים, היה אברך אחד ששמע את הדרשה שלו על שבת, מספר מרן החפץ חיים, שאחרי שאברך הזה שמע, בא לה ואמר לו, רבנו, אני כבר שנים בלי ילדים, מה עושים? אני שנים, אין לי ילדים, מה עושים? אני רוצה מאוד מאוד ילדים ואין לי, מה עושים? אמר לו, שבת קודש, שבת קודש, שבת המלכה, לכו ונלכה מקור הברכה. אמר לו, לכו נלכה, אמר לו. הוא מה הבין? לכו נלכה מקור הברכה על השבת. היה הולך לחנויות, אומר להם, סגרו את החנות, סגרו את החנות. שבת, שבת, סגרו את החנות. ספר אותו אברך, נכנסנו לדוקטור, לדוקטור, לרופא. ואמר לנו, עקר ועקרתם. אמר להם, וואלה, אתם, שתיכם, נולדתם להיות זוג, אבל לא זוג להורים. נולדתם להיות בעל ואישה, לא אבא ואמא. תודה, צדיק. אומר מרן החפץ חיים, היה הולך לכו ונלכה, היה הולך למען השבת. והיה נלכה, היה מתחנן, סגרו את החנות לפני שבת, סגרו את החנות. וכך הייתה כל העיירה ברדין סוגרת חנויות לפני שבת. והיה הולך ומטריע, שבת המלכה, שבת המלכה. הנה הגיע שבת המלכה. והשתבח שמולד, השתבח שמולד. החפץ חיים, החפץ חיים מסר נשמתו לבורא. אחרי 93 שנה,
מסר נשמתו נקי לקדוש ברוך הוא. ובאותו אברך מה אתם אומרים? הפסיק או המשיך ללכת לחו ונלכה לחנויות? הפסיק או המשיך? המשיך? הפסיק או המשיך, דוד? אני המשיך. את אומרת הפסיק? מספר אותו אברך, אני לא הפסקתי. ושמונה שנים רצופות לאחר פטירתו המשכתי, לכו ונלכה כי מקור הברכה. מספר אותו אברך בדרשה שהוא דרש במקום של החפץ חיים. אומר לו, כולכם יודעים שאני אבא לילד, אבל הבן שלי נולד, אתם לא תאמינו מתי, ביום שמרן החפץ חיים נפטר לפני 8 שנים. זכיתי לבן, בזכות שזכיתי לזכות אנשים לשמור שבת, או להכניס אותה לפני זמנה, וחס שלום לא לחלל אותה. מפה אומרים רבותינו, אם הקר והקרה זכו לדבר שלא היה יכול להתקיים, ודאי אם יש לך בבית בן חולה או חולה, ילד לא בריא או חס ושלום עם איזשהו מחלה, ודאי אם קיים הוא בזכות השבת, רפא תרפא. הקדוש ברוך הוא ירפא אותו בזכות השבת הקדושה. היה אדם, הבן שלו היה חולה. ילד בן 3-4 היה חולה. פה בישראל, מספר את זה הרב דן סגל. הוא אומר, אני הייתי בבית חולים שניידר. אני נכנסתי לאדם הזה, הוא בכה, אמר לי, מה, איך אני עושה לרפות את הילד? שאל אותו הרב דן סגל, תגיד לי, צדיק, אתה בן תורה, במה אתה הכי מאדר? אמר לו, בשבת. אמר לו, כמה אתה מאדר בה? אמר לו, מאוד. אמר לו, דע לך, השבת היא זאת שהשאירה את הבן שלך חי. רק כנס להיכל פה בשניידר, תבקש מאבא בזכות השבת שירפא את הילד. לך תוסיף על השבת גם תפילה. מספר אותו אברך, נכנסתי לבית חולים שניידר, איפה שהבן שלי מאושפז. נכנסתי להיכל בבית כנסת שם, פתחתי את ההיכל, שם את הראש, אמרתי, בורא עולם, אני את השבת שלך שומר. אני אגביר בשביל השבת שלך יותר. אני אעשה עוד יותר בשבת. אבל אבא, בזכות השבת הזאת תרפא לי את הילד, כי השבת שלך זה הדבר הכי מתוק בעולם. מספר הרב דן סגל בדיוק שבועיים אחרי. השתבח שמו, הילד יצא מבית החולים לחיים טובים ולשלום. מספר הרב דן סגל, אני גם, אני מספר לכם את זה אחרי 14 שנה. אני מספר לכם את זה פה בחופה שלו, הילד הזה שאני עכשיו מחתן אותו, זה הילד הזה. שבת, אמר להם. שבת. חכם בן ציון הבא שאול היה אוכל כל השבוע כמו כולכם, אבל הוא לא היה אוכל אוכל של אותו יום. היה אוכל רק את האוכל של שבת שנשאר. היה אומר להם, רבותיי, אני רוצה אוכל רק של, של שבת לאכול. מה נשאר בשבת? שימו לי באמצע השבוע. אומר החפץ חיים הקדוש, צניעות זה גופם של ישראל. הצניעות זה גוף של ישראל. בלי גוף אי אפשר. בלי צניעות זה אוי ואבוי, זה בושה. אישה לא צנועה, זה אישה לא לבושה, זו אישה שאין לה בושה. אישה שאיך אתה יודע אם היא מבשת או לא? לפי רמת הצניעות שלה. לפעמים אתה יודע, אני לפעמים נכנס לאיזה מקומות, ואני רואה אישה לא לבושה. אני עובר לידה, היא מתביישת, היא פתאום מתחסה, היא פתאום מתחבא. לא נעים לה. למה? כי היא יודעת שאם היא הייתה צנועה, היא לא הייתה מתביישת. למה היא מתביישת? כי היא לא לבושה. אומר מרן החפץ חיים, הצניעות של האישה זה הגוף של ישראל. אומר מרן החפץ חיים, והתורה הקדושה זה הלב של ישראל. תורה היא בלב. שמים תפילין ביד, קושרים את זה ללב. אבל יום השבת זה הנשמה של ישראל. וכך מחולקת כל התורה. גוף, לב וצניעות. שבת כנגד הנשמה? לא. ככה מחולקת כל התורה. צניעות, שזה כנגד הגוף. תורה, שזה כנגד הלב. ושבת, שזה הנשמה של האדם. למה? כי בסופו של דבר מה שלוקחים איתנו זה תורה, מצוות ומעשים טובים. ואין מעשה יותר טוב ויותר מתוק ממי ששומר שבת כהלכתה. נהנה ממנה. גן עדן.
תואמי החיים זכו. אומר החפץ חיים, העם הזה בלי שבת לא שווה כלום. העם הזה בלי שבת אין לו, אין לו, הוא לא עם. זיכרונו לברכה, מנחם בגין עמד פעם וצעק, אמר, אך, אפילו בנמל של סלוניקי היו הגויים עוצרים את מלאכתם, כי שבת הייתה נכנסת. גויים היו עוצרים את המלאכה שלהם, שבת הגיע. שבת זה היה קודש. רק פה הגרמנים הפכו אותה לחול. רק פה קמים על היום הכי קדוש ורוצים להפוך אותו מקודש לחול. יימח שמם. אומר החפץ חיים, יום אחד בא אליי נדיב שהיה מעריץ אותי ומעריך אותי ואוהב אותי. אומר, ואני לא אשכח את היום הזה. מספר הנדיב על החפץ חיים, אומר, אני באתי אליו. אמרתי לו, רבי, אני נדיב, אתה יודע, אני עשיר גדול, אני תורם פה לא מעט. רבי, ברכני. אומר, ואני רואה את המרן החפץ חיים לא מברך אותי ובוכה. אמרתי לו, רבי, באתי מזומן. שמתי לו על שולחן, הוא הסתכל על הכסף. הסתכל ככה, אומר, ראיתי שהסתכל, לא, הוא לא אלים, הוא הסתכל. איך שהוא הסתכל, הוא התחיל לבכות עוד יותר. אמרתי לו, רבי, מה? אולי שמתי לו מספיק, רבי. אומר, הוצאתי לו עוד חבילה, אמרתי לו, רבי, ברכני. מרן החפץ חיים לקחת את החבילה ככה. התחיל לבכות, הוא אומר, יותר בך. אמרתי לו, רבי, הבנתי, הבנתי, רבי, צ'רח, שם לו הכל. אמר לו, עכשיו ברכני. אמר לו מרן החפץ חיים. אני יודע כמה אתה משתדל, כמה אתה עובד קשה, כמה זה כסף ישר. אני צריך את זה, אני לא אגיד לך שאני לא צריך את זה. אני זקוק לזה, לספרים, לזיכוי הרבים. אני צריך את כל מה ששמת פה, אני צריך פי מאה יותר מזה, זה לא מספיק, צריך עוד. בשביל להגדיל תורה ולהדיר, אבל כל זה לא יגן עליך ביום המיטה. אמר לו, למה, רבי? אמר לו, אם אין שבת, כל זה לא שווה כלום, תיקח את זה, חבל. זה טוב לזיכוי הרבים, למצוות, למעשים טובים, אבל אם אין שבת, זה לא יעמוד לך ביום המיטה, ביום הדין. קח את זה. אמר לו, עד כדי כך? אמר לו, עד כדי כך. אמר לו, שמור שבת ואל תביא לי כסף. כי השבת תגן עליך. הכסף זה זכות שלך. אבל תביא לי כסף, תהיה לך זכות, ולא תהיה לך שבת, לא יהיה משהו יגן עליך. קח את הכסף. ככה שבת בעם היהודי. וספר החינוך כותב, כל יסודות הדת היהודית זה יום השבת. לבית יש יסודות? בלי יסודות הבית נופל. אוויר, רוח, משהו, נופל. כל היהדות, היסוד שלה, יסוד של יהדות, תזכרו את זה. יסוד העם היהודי, מה שמחזיק אותנו כעם, מה שעושה אותנו לעם אחד, מיוחד, יסוד העם היהודי, כך כותב ספר החינוך, זה יום השבת. הרב שפירא כותב בספרו הירתי מחורתי, והוא כותב שהגרמנים הוציאו צו לפתוח בשבת, כמו הגרמנים כאן. אין הבדל, יותר גרועים כאן. אומר, והיו הגרמנים כופים, פתחו בשבת, כפייה של לפתוח בשבת. אומר, ויום אחד סבא נכנס, אמר, אני אפתח בשבת, אמרה לו אשתו הרבנית, אתה לא פותח בשבת. אני אפתח בשבת, לך לבית כנסת. לך, תתפלל. אני אפתח בשבת. היא מספרת, נכנס הגרמני לקנות שם כל מיני להם חומרי בניין כאלה. נכנס לקנות שם מסמרים. אמר לה, כמה זה עולה? אמרו לו, היהודים בשבת כסף לא מחזיקים. אמר לה, טוב, אז כמה זה עולה? אמר לו, רק תיקח את זה, אל תיקח מה שאתה לא צריך, תיקח בחינם. מספר הרב שפירא, נכנס ולקח חצי מדף. אמר לה, עכשיו זה עולה? אמרה לו, זה עולה. אבל עכשיו זה לא עולה בשבת. אמר לה, אני לא חוזר שלם מחר, רק היום. אני גם לא גונב, אני אומר לך, אני לא אהיה פה מחר. אמרה לו, קח מה שצריך, זה לא עולה. פירק לה חצי חנות והלך. אמרה, שווה הייתה השבת, שלא חיללנו אותה למען ממון. מספר הרב שפירא, שבאותו שבוע, נפטר להם אדם בן 110 במשפחה.
והוריש לאותה אישה שהייתה בת יחידה פי מאה כסף ממה שגנבו לה בשבת, ואמרה, חבל שלקח רק חצי מחנותי ולא לקח את כל החנות שלי. חבל לא לקח את כל החנות. אם לקח ב-5,000, חבל לא לקח ב-10,000. כי שבת לא נשארת חייבת, אומר מרן החפץ חיים. זו השבת שלנו, אחים שלי. המכנה המשותף לכולנו כעם יהודי, שיש לנו את התורה. והתורה 12 פעם כנגד 12 השבטים. כותבת 12 פעם כמה השבת היא יקרה. זה. כל אייפון צריך מתן. כל בקבוק צריך מילוי. ובן אדם לא צריך מה שיתין אותו וימלא אותו. שבת. מה, היהודים איבדו סכומים ענקיים בשביל לשמור שבת. לא מכרו את היום הזה. אבל היום הזה לא שכח אותם. הלכה יהודית, הלכה בשולחן ערוך. אסור לקבור מחלל שבת ליד אדם ששמר שבת. שלא נדבר על תוך בית העלמין ומחוץ לחומה. אתה יודע מה זה היום הזה? אתה יודע מה זה היום הזה? היה יהודי בארצות הברית, ככה מספר הרב זילברשטיין, היה יהודי בארצות הברית, שמסכן, היה כבר הגיע לעניות. היה הולך לעבודה, עובד 5 ימים, אומרים לו, גם מחר אתה עובד, אתה יודע, אומרים, מה פתאום, מחר זה שבת. הוא לא, מה זה שאין שבת פה, אתה עובד. אתה רוצה לנוח סנדי? אמר, לא, סנדי שלי זה שבת. מה סנדי אני? מה פתאום? הוא לא, אתה שבת עובד. שבת זה עובדים. לא, אמר, לא פיתרו אותו. ככה פיתרו אותו, ופיתרו אותו, ופיתרו אותו, ומסכן החליף 40 עבודות בכמה שנים בודדות. ופיתרו אותו, ופיתרו אותו, ורק פטרים אותו. והוא לא מוכן, לא מוכן. ומסחירות לסחירות. מבית גדול לבית קטן, לבית קטנטן, למרתף, למרתף, מה זה מרתף? עד שמספר הרב זילברשטיין, היה עובד במרתף שחור מפחם, שהיה משמש את בעלי הבית, למה היה משמש אותם? מה יש בבית של גויים בשיא הקור? מה יש להם בתוך הבית? אח, מה שמים באח? עצים. הם היו מכינים פחם, והוא היה גר בתוך הפחם, בתוך המרתף עם הפחם, מרוב שאין לו כסף לזכירות. ויום אחד, מספר הרב זילברשטיין, יום אחד הילדים שלו שכבר גדלו וגדלו וגדלו, עלו מהמרתף לכיוון הכביש לשחק, ויום אחד הילד רץ לכביש, ובום, רכב עוצר. יוצא משם בחור יהודי, אומר לו, היי, ברו, what you doing? אז הוא אומר לו, ביידיש, אני זנגיז, סליחה, אני לא מבין מה אתה, מה, ברו, שמרו. הוא אומר לו, what is this, the יידיש, אתה מדבר יידיש? אומר לו, יידיש, כן. אומר לו, איך שחור מדבר יידיש? אומר לו, לא, זה שחור מהפחם, הוא אומר לו. זה שחור מהפחם, אני לא, זה מהצבע, זה מלמטה. אומר לו, מה זה למטה? אתה יהודי? אומר לו, מה זה? אני יהודי, אני... יידיש, יהודי, אבא, אבא. אומר לו, אבא למטה. מספר הרב זילבר שיצא מהלינקולן שלו, מהרכב פאר שלו, חליפה, עניבה, יורד למטה. מסתכל ככה, שחור. נכנס, 40 מטר. הכל שחור, אומר, שלום, איפה אבא של הילדה הוא שמה? אז אישה אומרת, אבא שם יושב לומד תורה. אז הוא בא לאבא ואומר לו, תגיד לי, למה ככה? למה יהודי צריך לחיות ככה? אמר לו, יהודי לא צריך לחיות ככה, אבל אם אין ברירה ורוצה שנחלל שבת, אז גם ככה זה טוב. אמר לו, טוב, מהיום לא תחיה ככה. אני נשלחתי עם מתנת שמיים.
קח צ'ק, לך תבדה אותו, תיקח לך בית, שנתיים קדימה אני מחסל לך אותו, בסדר? אמר לו, ואתה, מי אתה? אמר לו, אני פלוני אלמוני. אמר לו, שמעתי עליך רבות. אמר לו, כן, מה שמעת עליי? דברים טובים? אמר לו, בעל חסד גדול אתה. אתה לא היה אחד שהיה צריך 10, לא נתת לו 30. אבל את הצ'ק הזה אני מצטער, אני צריך לבדוק אותו. אמר לו, לא, זה לבדוק. הצ'ק הזה עובר, זה, אנחנו פה, לא, זה לא... מ' א' ס' ת' בולבם. אנחנו צ'קים עוברים, אנחנו, לא, מה קרה לך? אנחנו... זה כל צ'ק ברזל, זה לא צ'ק של... זה בן ציבה, לא, מה, זה עובר! אמר לו, טוב, אני צריך לבדוק אותו. נכנס לאשתו, אמר לה, מה את אומרת? בית גדול, שנתיים. יש לנו הכל עכשיו, אה, השתבח זכין או השתבח שם מולד? אמר לו, נו, השתבח שם מולד, אתה רואה, אמרתי לך שהשם ישלח. אומר, כן, אבל יודעת מה הבעיה של הצ'ק? היא אומרת לו, מה? מי שנתן אותו מחלל שבת. אומר לו, ולהלכה מותר או אסור? הוא אומר, מותר, אבל... הבנת, לא... מה, אני אתן לו כאילו לגיטימציה, כאילו... נכנס, אמר לו, צדי, קח את הצ'ק. אמר לו, למה? אומר לו, מבחינתי זה לא יעבור. אומר לו, מה, הבאתי לך סכום נמוך? אולי לחמש שנים? אמר, לא, אני... אני מעדיף פה בקוב, בפחם הזה, פה למטה, לא... אמר לו, למה? אמר לו, יודע מה כואב לי? אני שנים פה מחפש עבודה. אני רוצה לעבוד ואני חוזר, ואני רוצה לעבוד ואני חוזר. אמר לו, יודע מה קרה? עכשיו אני אקח את הכסף הזה, ואני אעבור למקום יותר גדול? בזכות הכסף הזה שהוא... אתה עושה אותו בשבת? כל מה שחינך את הילדים שלי ילך לפח. אומר לו... אומר לו, אתה ראית המדרגות אצלי פה למטה? אומר, הראיתי. ראית את התמונות על הקיר? אומר, ראיתי. מה ראית? אומר, לא יודע, ראיתי כל מיני תעודות, הוקרות. אומר, לא. זה לא תעודות והוקרות. זה כל תמונה כזו עם מסגרת, זה מכתב פיתורים שפיתרו אותי מהעבודה. כל בוקר שהילדים שלי עולים ויורדים, זה נותן לנו להבין שהכל שווה בשביל השבת המלכה. אתה לא תהרוס לי את זה. אני בסוכה שאנשים תולים תמונות, אני תולה תעודות, מכתבי פיתורים בתוך מסגרת. כדי שילדים שלי יגדלו וידעו ששבת, זה היה הכי חשוב בעולם. הוא התחיל לבכות לו. אמר לו, אתה לא יודע, הגעתי לפה, מה קרה לי? עברתי כמוך, לא שרדתי אחרי כמה שנים, גם אני חשבתי, לא הייתה לי ברירה, התחלתי, חיללתי! תיקח. אמר לו, זה כסף שאתה מרוויח בשבת, אני לא יכול לקח. אני יכול, אבל אני לא רוצה. יש לי עקרונות. זה כמו של ההלכה, מותר להיכנס לחנות שפתוחה בשבת ביום חול. אבל מי שיש לו לב לקדוש ברוך הוא לא ייכנס. לא תומך בו לעולם. אתה פתוח 24, אתה מתגאה, 20... يعني, אתה כותב בגדול, אני לא רואה את בורא עולם מסנטימטר. 24-7 זה אני לא רואה את אלוקים. אני לא רואה אותך, אבא, אתה לא קיים. זה 24-7. המקום פתוח גם בשבת, זה בפירוש, לא צריך רשי. אני לא סופר את בורא עולם משתבח, לא שמי לעד, לא אין אותו בעולם. אני פה, אני אלוהים, אני פתוח, לא רואה אותו. אני אכנס לשם, מה פתאום? גדול העולם יצאו בחריפות בדבר הזה, אבל לא ניכנס לזה, זה לא השיעור שלנו. זה כבר שיעור שהקדשתי לרון קובי בטבריה. שתבר שמו. זוכרים אותו? מי זה? איפה הוא? הלך. משפיל רון קובי ידי הארץ, מגביע שפלים עד מרום. יש לו כחיוך, אין איזה חיוך שיהיה בריא. קוף. טוב. הקדשתי לו שיעור שלם בטבריה, למענו, למען שיעזוב את העיר. הוא שייך לתל אביב. הוא מאלה שהוא מתחבר כנראה ל... זה קרה לדניאל מוני, אבל... כן, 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 כן. יצא לקח את הצ'ק שלו. עלה, ראה תעודה ועוד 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 מסגרת! הוא יוצא מהבית, הוא רואה את הילד, הילד אומר לו, סודיק. אומר לו, יו.
הוא אומר לו, בן כמה אתה? ווסיסטוס, בן כמה אתה בזה שלו? בן כמה אתה? אמר לו, אני בן 50. אומר לו, אבא שלי בן 52. ואני הבן הקטן שלו. אני הבן האחרון שלו. אני שמעתי את כל השיחה ביניכם. רוצה להגיד לך שאבא שלי חיתן את כולם בלי כלום. ועשה הכל בלי שום דבר. אבל לא נגע בשבת. אמר לו, ואתה, סדיק, כמה ילדים יש לך? אמר לו, אין לי ילדים. אמר לו, בזכות השבת יהיו לך. רב זילברשטיין מספר שהוא התחיל לבכות, הרים אותו, ונדר נדר, שילד הזה שחור יותר לא יהיה. ירד למטה, כתב לו צ'ק ל10 שנים שכירות קדימה. ואמר לו ככה, אני נודר נדר, שכל העסקים שלי יהיו פתוחים ביום חול, סגורים בשבת, ואני כבר מפריש מראש מהרווחים 10 שנים קדימה לסחירות שלך בחיים. זה שבת. זה מתי אדם יודע, שבת זה עד כאן. אנשים הולכים לרבנים, ברך אותי, ברך אותי, ברך אותי. תיקונים. כן, תוריד לי עין הרע, אתה כולך, אתה באיזה עין הרע. כן, כמאות, בדוק לי מזוזה. לפני שבועיים עבר הביתה, כבר בודק מזוזה. איזה משוגע זה. אולי לא עשיתי חנוכת, אולי לא קראתי, מה, איזה קרה? שבת. שבת. שבת המלכה. תדעו לכם, אשדוד. אני רוצה להגיד לכם משהו ככה מהלב. כל פעם שבאים אליי ואני מבקשים ממני איזה ברכה, אני אומר להם, רבותיי, אני לא החפץ חיים. אבל למדתי מהגדולים ממני וקודמיי, שיש מקומות בתורה שכבר כתוב בהם מהם הברכה. קבלו על עצמכם קדושה, טהרה, צניעות, שבת. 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 רואים איזה בחוש. תורה משפחה בשבת. אני סיפרתי פעם בבית שען אצל אליאב כהן. אני הזמינתי שם לשיעור. אני סיפרתי להם שעיניי ראו ולא זר, אוזניי שמעו ולא אחר. אני הייתי באיזה מלון עם המשפחה בשבת. אני ראיתי. במלון משפחה שומרת שבת, וממול ישב אדם שלא שומר שבת. איך הוא קינה באלה ששומרים שבת? כששאלתי אותו, מה אתה עושה פה? בוא תצטרף. אמר לי, לא, לא נעים לי. טוב, בן כמה אתה? אמר לי, אני יכול להיות אבא שלך בגיל. טוב, אז בוא תצטרף, אבא שלי לא פה היום, בוא תעשה קידוש. בוא תשב איתנו. כשאנחנו הגענו קצת מאוחר, אלה כבר קידשו. וכשאני הסתכלתי והתחלנו לשיר שלום עליכם, הם כבר היו בקידוש והוא הסתכל עליהם, איך הם עושים את הכל, הוא בחן אותם. השתבח שמו לעד. העברתי איתו שבת, אחת המיוחדות שלי. אתה יודע מה התגלה לי? שהוא השתבח שמו, התחתן 6 פעמים. והוא חי את החיים האלה, איך אומרים? יש לו ילד וחצי מכל אישה. אני יעקב. תחבר אותם ביחד, יש לו 9. הוא לא יודע עדיין מאיפה, מי, והוא גם לא בטוח אצל מי יש לו, שלו, לא שלו. אבל איזה בחור, איזה בחור, איזה בחור, שתדעו לכם. אמר לו, תגיד לי, ומה קרה לך היום? הוא אומר, היום הבנתי. מה זה שבת? מה זה עונג שבת? הוא אומר, אפילו אם הייתה לי פה אישה היום וילד, הייתי נהנה, גם את זה אין לי פה. שרתי לבד. ואני מסתכל על מה שזכה, אני רואה אבא, אישה ו9 ילדים מתענגים על השבת. תענגי, תן את הלחם. השתבח שמור לעד. בזמן שהוא התמסתל בערב שבת עם נשים, ההוא מתמסתל בערב שבת עם הילדים.
בזמן שהוא מחבק ומשתחתח על צדיקות, הילדים שלו מקבלים חיבוקים מאמהות ואבות. זה ההבדל בין שומר שבת ומשפחה מאוחדת לבין מחלל שבת ומפרק את המשפחה שלו. אני רואה לפעמים אנשים מורים גרושים. הנה עכשיו היה לי סיפור בארגון. מישהו אמר לי, לא משנה מי אצלנו, הוא רואה את השיעורים שלי הרבה. יש לו רק שתי ילדים. אמר, ידע לך, התגרשתי גירושים לא קלים. בזכות השיעורים שלך אני שומר שבת. ואני שומר שבת רק בגלל שהילדים יהיו איתי. ובזכות שהילדים איתי בשבת אני שומר אותם מתוך אהבה. התחלתי מאינטרס. המשכתי מתוך אהבה. הוא אומר, כי ברגע שאמרתי להם שאתם באים אליי בשבת אי אפשר לנסוע. ורציתי לקבול אותם אצלי. אז בהתחלה אמרתי, טוב, תבוא לפה, מה נעשה? לא רוצה כשאני חרטה, שומר וחר זה. הוא אומר, הייתי נוגע בטלפון בשושו בלילה. ומרוב שהייתי רואה שהשבת יחדה אותי עם הילדים מחדש, אמרתי, אני צריך להכיר טוב לקדוש ברוך הוא, לשמור אותה באמת. הוא אומר, מאז שלשמר אותה באמת, אני כבר חי ולא מת. יש לי חיים. השבת יחדה לי את המשפחה. בואי נה, שבת, רבותיי, זה יום, יש לגויים family days. יום המשפחה הבינלאומי. זה כמו... לנו יש כל שבוע. תן רווק, נשוי, גרוש, אלמן, אלמנה, רווקה, גרושה. יש יום אחד שאפשר להתאחד בו עם האנשים שאתה הכי אוהב בעולם. לא רק להתאחד ולנסוע ולעוף ולעוף ולהתעופף. זה יום שבאותו יום, מי שאתה אוהב אותו, נמצא איתך יום שלם. באכילה, בשולחן, במשחקים, בשיחה, בתפילה, בדיבור, בשיחה כנה, בשירה, בניגון, בבוקר, בערב, בצהריים, עוד ארוחה, בברכות, בתפילות, בתהילים, בטיולים, בפיצוחים, שבת שלמה. בכאבו של הילדים. אבל זה השבת המלכה. היא מאחדת. היא מאחדת משפחות. היא מאחדת ילדים והורים. אבא שלי לא שומר שבת. אבל הוא מודה לקדוש ברוך הוא שיש שבת. למה? הוא אומר, בזכות השבת, הילדים שלי עם המשפחה, הילדים שלי בבית. רוב תאונות הדרכים, והמקרי אונס, ומקרים של הטרדות, ומקרים של רציחות, ומקרים קיצוניים, כמו שאתם מכירים, אני לא נמצאים בערב שבת. מסיבות טבע, מסיבות יער, אונסים, נגיעות, סאטלות, שיקורים, שכרות, מה לא, כל זה, תאונות דרכים, כל זה ערב שבת קודש מי שמחלל אותה. זה סטטיסטיקה, לא אני. זה מתמטיקה, זה אלגברה והנדסה, זה כיתה ג' אתה... אמת, ליום ראשון הקדוש ברוך הוא נתן את הזיווג שלו יום שני, ליום שלישי נתן זיווג יום רביעי, ליום חמישי נתן זיווג יום שישי, ולשבת ישאיר לנו את עם ישראל שיזדווג עם השבת. הלוואי אחרי השיעור הזה נזדווג עם השבת. שבת המלכה, ומי שמזדווג עם מלכה, הוא לא סמרטוט, הוא מלך. ומי שרוצה להיות מלך ישמור על השבת, ושהשבת תהיה מגנה ומצלה על כולנו. היה לי תענוג איתכם, אשדוד, היה לי כיף איתכם, שתמיד תמיד תמיד תשרה פה הברכה והשמחה, ובעזרת השם שבת המלכה תהיה פה באמת מלכה, ושתאחד את כולנו לאהבה וליראה, ובזכות השבת הזאת נשמור את התורה הקדושה, והיא תהיה לרפואת הבן, ארי דוד בן חיה, ולעילוי נשמת האבא, דוד בן רחמה, ולעילוי נשמת הסבתא, סבא, יעקב דברשווילי. הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, שהשיעור הזה, כמו כל השיעורים לכל אלה שסגרו לשנה קדימה, שלעילוי נשמת כל הנפטרים שמכוונים שם ברשימה, שהשיעור הזה גם לנשמתם של כל הנפטרים שהקדישו. קהל קדוש, תודה ששמעתם, הייתם, מקווה שקצת ככה התחזקנו. כן, איך היה השיעור, בסדר? כן? תודה מותק. טוב לי, תורת פיך, מאלפי זהב הכסף. טוב לי, תורת פיך.
קהל קדוש, תודה רבה לכל תומכי, מסייע, ובאמת, באמת אלה שנרתמים לעזור לארגון, כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדירה יום-יום, כל יום, כל היום. אני מודה לכם. תודה רבה לרבי דוד, לרבי אור היקר, לבעל הבית, בעל האכסניה שפה, שבעזרת נשאר, נשאר איתכם כמה דקות, בעזרת השם. קהל קדוש, תודה רבה לכם. מי שרוצה להזמין שיעורים, 052-977-1033, או ב-054-5566-028, או לארגון 050-63-222-63. מי שרוצה להקדיש את כל השנה קדימה של שיעורי תורה, לעילוי נשמת יקירכם, אהובכם, מי שזה לא יהיה, רוצה שכל השיעורים יהיו גם לנשמתו, להתקשר ל-052-977-1033, ויתנו לכם שם פרטים. קהל קדוש, היה לי תענוג איתכם. תודה שהייתם. תודה רבה על הכל. באמת תודה רבה. ברוכים תהיו. השתבח שמו. תודה רבה רבה רבה. אני לא שותה אלכוהול, רק יין טיפה, אבל אני... זה משהו, משהו. אני, תודה. טוב כפרה, טוב. איזה מתוק אתה. תודה רבה. ברוכים תהיו. מי שרוצה להיות מעודכן בשיעורים שלנו, מתי יוצאים, איפה יוצאים, איפה נמצאים, תקצירים חדשים. היום יצאו שתיים, מי שרוצה להיות מעודכן, 050-63-222-63. ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. קהל קדוש, אשדוד, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני, חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.